שלום רב, שמי טל ויינברג מחברת ניטורים שירותי אקולוגיה. אנחנו עוסקים בניטור והדברת יתושים כבר 20 שנה ברשויות מקומיות. הקיץ הגיע וכעת אנחנו צריכים להקפיד יותר על היקוות של מים בניקוזים, בבריכות ובכל מקום שיכולים להצטבר בהם מים. כאשר המים עומדים שבוע ימים, היתושים באים, מתפתחים ואחרי זה הם עוקצים אותנו ועלולים להעביר מחלות. ולכן המועצה מבצעת סריקות פעם בשבוע בכל המוקדים הקבועים ברחבי המועצה ומחוצה לה, ומטפלת בקריאות של תושבים על מקורות מים עומדים. אנחנו נכנסים לכל מקום שבו יכולים להתפתח יתושים, לתעלות, לאתרי בנייה, לפירים ומקומות שרק יתושים יודעים להיכנס אליהם, אנחנו מצליחים למצוא אותם שם ולטפל בהם. זו אחת הנקודות שאנחנו בודקים מדי שבוע, אחת מבין עשרות נקודות שנבדקות על ידי מנטר מקצועי. אנחנו באים, דוגמים את המים, מוודאים שאין פה זכלי יתושים, ובמידה ויש, מגיע מדביר ומבצע הדברה. יתושים ממינים מסוימים, ובמיוחד יתוש הטיגריס האסיאני, היתוש הקטן, השחור עם הפסים הלבנים שעוקץ בשעות היום, מאוד אוהבים מקווי מים קטנים ונסתרים. ולכן בחצרות הבתים חשוב להקפיד שאין מים בתחתיות הציצים, או התחתית הזו. פשוט להרים, לוודא שאין מים. אם יש מים, לשפוך אותם. אפילו בפקק של בקבוק קולה יכולה להתפתח דגירת יתושים, ולכן פעם בשבוע אתם חייבים לעשות סריקה בחצר ולייבש את כל מקורות המים. אז שיהיה לנו קיץ בטוח, נטול עקיצות יתושים, ועל כל מפגע תתקשרו למוקד העירוני של שוהם 106.